שלום לכולם וערב טוב, ברוכים הבאים לסדרת השידורים בחדווה לכלכלנים בימי רביעי בקבוצת אופק. בוא נראה מה נמצא איתנו היום. כן, ערב טוב, שלום לך שירן ודליה, אופיר, אבי, מיכל, דורון, פנחס, איציק, יש לנו עוד מיכל, יעל ושירה פה, יש פה רשימה מאוד ארוכה. בסדר, אני לא אקרא פה את כולה, אבל אני שמח שכולכם פה. רבותיי, אנא תכתבו לי בצ'אט אם אתם רואים ושומעים אותי היטב, כדי שאני אוכל להתחיל. בואו נראה אם זה עובד. בינתיים הכל עובד, אבל עוד מעט אנחנו נצליח לקלקל פה כמה דברים. בסדר, בואו נראה אם אתם רואים אותי, בואו נראה מי עוד נמצא פה. שירה, אמרנו שלום, ניר כהן, מה שלומך? יונתן, שלום לך ישראל, רן אברמוביץ', שירן, רן גרינפלד, כל הכבוד, שמת תמונה, יפה מאוד. אוקיי, נטליה, שלום לך, אושרית, רותם, אלינה או אלינה ואיריס. בסדר, מה זה הזד הזה, יונתן? בסדר. כן, רבותיי, האם כולכם רואים ושומעים אותי היטב כדי שאנחנו יכולים, נוכל להתחיל. בואו נראה מה קורה, הנה, הכל בסדר, שלום לחגית. טוב, בסדר, רבותיי, אנחנו מתחילים, הבול עובד, בסדר. אנחנו לא נתרכז כרגע בדברים טכניים, בסדר רבותיי, לא נתרכז כרגע בדברים טכניים, איך מתנהל הקורס וכדומה. את כל הדברים האלה ניתן ללמוד מתוך אתר הקורס, ואני זמין בפורום ובמסר או באימייל, בכל צורה שתרצו, הרבה מאוד שעות בכל יממה. נתחיל מיד בחומר הלימוד, בסדר? אבל באופן עקרוני תזכרו, כל התקשורת שלנו מתנהלת דרך אתר הקורס. אז בואו נתחיל, יש לנו ככה וככה, בסדר, יפה מאוד, הכל עובד, אופה, שלום לאחורה, עובד היטב, גם אירס איתנו, טוב מאוד, 100% רואים אותי מצוין, אוקיי, אם ככה הכל בסדר. רבותיי, שימו לב, אנחנו מתחילים, יש פה בעיה קטנה, השולחן הזה הוא שולחן מאוד קטן, יש לי פה עוד הרבה בעיות, אבל זאת הבעיה הקטנה כרגע. אנחנו, אופה, נעלם גם הסרגל כלים, יש פה תוכנה, תוכנה מהדור הקודם, בסדר? אז בואו נתחיל ככה. אנחנו מתחילים במבוא לעולם הפונקציות, בסדר? מבוא, כן, רואים פה? מבוא לעולם הפונקציות. בסדר? בצורה כזאת. אז תסתכלו רבותיי, אם נניח אני לוקח לי כאן את הפונקציה f של x שווה 6 פחות 2x, אוקיי? איזושהי פונקציה. מה הדברים שאני יכול ללמוד מתוך הכתיבה הזאת? ראשית, זה השם של הפונקציה. קוראים לפונקציה הזאת f. אוקיי. x הוא כמובן המשתנה שלה. אוקיי, בצורה כזאת. אוקיי. רק רגע, בואו תנו לי שנייה לבדוק משהו. בסדר רבותיי, חכו עוד דקה אחת. כן, חזרתי אליכם רבותיי. אז אם כן, אני אומר ככה. אז המשתנה של הפונקציה הוא x, ושימו לב רבותיי, הדבר הזה, זוהי נוסחת הפונקציה. בסדר? נוסחת הפונקציה. אוקיי? עכשיו, מבין כל הדברים האלה, אני מניח שהייתם יודעים בלי שום בעיה ש-x זה המשתנה, והנוסחה של הפונקציה היא מה שכתוב כאן, 6 פחות 2x. אבל מה שלי מאוד חשוב להדגיש בפניכם, זה את הדבר הבא. ה-f הזאת שעומדת כאן, זה השם של הפונקציה. אוקיי, אם אני אומר לעצמי דבר כזה, למשל, f של 5 שווה
6 פחות 2 כפול 5, כלומר 6 פחות 10, כלומר מינוס 4. אז אני למעשה עשיתי דבר מאוד מאוד פשוט. הצפתי את 5 בפונקציה, חישבתי את התוצאה, יצא לי מינוס 4. אבל מה שלי חשוב להסביר זה, מה הוא אומר? אוקיי, נעשה את זה מהשיעור הבא. אוקיי. אם כן, שימו לב רבותיי, מה שלי חשוב זה הדבר הבא. אם הייתי אומר לכם מה קורה כאן, אז הייתם אומרים לי, אוקיי חזי, לקחת 5, הצפת בפונקציה, יצא מינוס 4. עד כאן אני מבין. אבל מה שאני רוצה זה שאנחנו נלמד את השפה המתמטית, והשפה המתמטית היא כזאת. בהצבת 5, אל תסתכלו עליי, תסתכלו רק על המצגת, אני מוריד את עצמי. שימו לב רבותיי, בהצגת 5, מתקבל הערך של הפונקציה והוא מינוס 4. אז אני כותב לעצמי, אם כן, ערך הפונקציה, אוקיי, הוא מינוס 4, נכתוב את זה אפילו במילים, מינוס 4, בהצבת x שווה 5. בסדר רבותיי? אז אם כן, שימו לב, אם אני אומר לכם מה כתוב כאן, אז אתם יכולים להגיד לי בסלנג עממי, אחרי זה הצבת 5, יצא לנו מינוס 4. עד כאן זה בסדר, אין בעיה. אבל אם אנחנו רוצים לדבר בשפה, נקרא לזה מקצועית או מתמטית, אז אתם אומרים ככה, הערך של הפונקציה, כלומר התוצאה של הפונקציה, הערך של הפונקציה הוא מינוס 4. מתי? בהצבת x שווה 5. כלומר זהו, שימו לב, הערך של הפונקציה. הערך של f. כי f זאת הפונקציה שלי. אוקיי. למשל, כאן הערך הוא שלילי. Okay. ומה יקרה למשל, רבותיי, אם אנחנו ניקח לעצמנו את הפונקציה, לפעמים קוראים לזה פונקציית ענפים, אוקיי, okay, בצורה כזאת, נניח g של t שווה, t עם t גדול שווה 2, ונניח 1 מינוס t עם t קטן מ-2. ניקח לעצמנו פונקציה כזאת, אוקיי? אז השם של הפונקציה הוא G, שם הפונקציה, אוקיי? המשתנה שלה זה T, אין פה מה להסביר, ושימו לב, פונקציה כזאת היא נקראת פונקציית ענפים, כי יש לה שני ענפים, הענף העליון והענף התחתון. בסדר? אופיר, אני חושב שאתה רואה שהשידור התחיל, אני מקווה. בסדר? אוקיי, אז אם כן G של T, ויש כאן פונקציית ענפים. עכשיו שימו לב היטב, רבותיי, הענף העליון T, אולי ניקח פה שיהיה יותר מעניין, T בריבוע, בסדר? הוא כאשר המשתנה T גדול שווה 2, וכאשר T קטן מ-2, הערך של הפונקציה הוא 1 פחות T. אוקיי, מה זה אומר לנו? ניקח דוגמה, נניח אני בוחר 3. מה הערך של הפונקציה? אני מחשב את, שימו לב לעברית, ערך הפונקציה. בנקודה t שווה 3. אוקיי, אז שנייה אחת, יש פה חוט, רק רגע. שנייה אחת, החוט הזה, אנחנו עושים לו פה איזה תרגיל אינטלקטואלי. שנייה אחת, זהו. סידרתי אותו שהוא לא יוכל לזוז. אני מציב 3, 3 כלול בענף T גדול שווה 2, נכון? ולכן התוצאה היא 3 בריבוע, כלומר 9. שימו לב, לא מציבים בשני הענפים, מציבים באותו ענף, אוקיי? מציבים באותו ענף שבו המשתנה נמצא. המשתנה הוא 3, 3 מקיים 3 גדול שווה 2, לכן אני מציב אותו כאן, מה שיוצא יוצא. ואם נניח אני אקח לי g של 0, אוקיי, בצורה כזאת, אז, סליחה, 0 נמצא בענף הזה כי 0 קטן מ-2, נציב אותו כאן, 1 פחות 0, יצא לי 1. כלומר, למשל כאן, ערך הפונקציה בנקודה t שווה 0, הוא 1. נקודה. בסדר רבותיי, בצורה כזאת. אם אנחנו נסתכל
על גרף כלשהו של פונקציה. אוקיי? נניח לרגע שהציר כאן הוא x. שלום לך גלית הררי, שלום לך רן אברמוביץ', קטרינה שלום לך, טל חן, מה זה 9? אוקיי? רבותיי, כל מי שלא רואה את השידור, יש לנו פה בעיה, מכיוון שאני מבין שרוב האנשים כן רואים את השידור. אז אולי אתם יכולים לכתוב לי רגע בצ'אט עוד פעם. כן, רבותיי, בואו נעשה רגע איזשהו תרגיל קטן. תכתבו לי שנייה בצ'אט, כל מי שרואה את השידור רואה ושומע, בסדר? כי נראה לי שהכל תקין, אבל משום מה אנשים כאן שואלים האם השידור התחיל. בסדר? אז אם כן, שימו לב, אני ממשיך כאן. הגרף של הפונקציה, נניח שזה ציר x, נניח שזאת היא הפונקציה f של x, נניח שהגרף של הפונקציה הוא כזה, נניח פה יש לי את x1, פה יש לי את x2 נניח, ופה יש לי את x3. בסדר? בצורה כזאת. שימו לב, זה הציר שבו אני מודד את ערכי הפונקציה. ציר ערכי הפונקציה. אוקיי? אז למשל, כאשר אני מסתכל על הנקודה הזאת, אז אני שם לב ש-f בנקודה x2 הוא 0, כי הגובה של הנקודה הזאת הוא 0. בסדר עד כאן? אם אני מסתכל על הנקודה הזאת, נניח אני אקרא לה x4, אוקיי? איפשהו כאן, אז f של x4, מה נוכל להגיד עליו? יוצא כאן, הערך של הפונקציה הוא שלילי. אם כן, בנקודה x4, ערך הפונקציה שלילי. בסדר? אם אני אסתכל על כל הערכים האלה, אז עבור x שנמצא בין x3 ל-x2, הפונקציה מעל ציר x, כלומר הערכים שלה הם חיוביים. למשל, אני יכול לכתוב כאן, עבור x קטן מ-x2, וגדול מ-x3, ערכי הפונקציה, ערכי f, מכיוון שהם מעל הציר, הם חיוביים. בסדר? בצורה כזאת. טוב, רבותיי, זאת הייתה הקדמה ממש קצרה. אני מקווה שזה מובן לכם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. והשאלה שלי היא כזאת. רק שנייה אחת, צריך לעשות פה ארגון של הצבעים. רק רגע, אני צריך פה להתארגן. נעשה ככה. נחזיר את הסרגל המעצבן הזה. אוקיי. כל פעם הסרגל הזה פה למטה עם הצבעים נעלם לי. זה מה שקורה שעושים לנו פה חידושים. תרגיל. בבקשה, רבותיי. והתרגיל שלנו הוא כזה. קחו לכם את הגרף הזה של הפונקציה, נניח שזה ציר x, נקרא לפונקציה כאן פי של x. נניח שהגרף שלה הוא כזה. אוקיי? נניח שכאן הגובה של הנקודה העליונה, בצורה כזאת יהיו נגיד 1.2, כאן נניח שזה 1, בסדר? נניח שכאן הנקודה היא 5. ואני שואל, האם פי של 2 כפול פי של 3 שווה ל-6? אמת או שקר? True או false? וכמובן למה? מה אתם אומרים, רבותיי? בבקשה, והנה זה העמוד הקודם. בסדר? אבל אני חייב להתקדם לעמוד החדש, כי שם שמתי את השאלה. בינתיים, בהזדמנות זאת, רבותיי, אספר לכם שהשידור עולה לאתר ממש מיד בסיום השידור, ואם לא, אז ממש בבוקר שלמחרת, אם אין תקלה טכנית.
וגם את כל מה שאני כותב כאן, כל השקפים האלה שאתם רואים במהלך השידור, גם כן זה עולה למקום המתאים באתר. אז בבקשה רבותיי, מה אתם אומרים? האם הטענה הזאת היא נכונה או לא נכונה? אז בואו נראה. מרינה אומרת שהיא נכונה. עוד אנשים רבותיי, עוד סטודנטים. מה נראה לכם? נגדיל פה את החלון של הצ'אט, בואו נראה. עכשיו רואים הרבה יותר. כן, בבקשה. מיכל, האם זה נראה לך נכון? איציק, פנחס, דורון. מי נמצא פה למטה? נטליה, אושרית, קטרינה, רותם, אלינה. אלינה אולי, סליחה. קשה פה לראות קצת. אוקיי. דורון אומר לא יכול להיות. מעניין דורון. אוקיי. מי עוד? רן אברמוביץ', מה דעתך? ישראל, מה דעתך? אוקיי. בוא נראה מי פה נמצא. נטלי. שלום לך בוריס, איזה תמונה יפה שמת לנו. אוקיי, מה נראה? טוב. אושרית גם אומרת לא נכון. בסדר, אביעד התייאש מאיתנו ועזב את הצ'אט. אביעד, אני מקווה שתחזור אלינו. אם כן, שימו לב רבותיי, אני חושב שהטענה הזאת, הסרגל נעלם, אבל זה, אנחנו כבר מכירים את הטרק הזה, נכון? אוקיי? אם כן, שימו לב רבותיי, מה שאני מסכים ביחד עם מרביתכם, שהטענה הזאת היא שקר. עכשיו אנחנו רוצים לחשוב למה זה שקר. אז מה יכול כאן להיות רבותיי? הבנתי, יש פה איזושהי בעיה. בסדר, אז למה זה שקר? בואו נראה. אם אני מסמן פה נניח את 2, ואני מסמן פה נניח את 3, אוקיי? אז פי של 2 ופי של 3, פי של 3 זה הגובה כאן, שימו לב כיצד אני כותב את זה, ופי של 2 זה נניח איזשהו גובה כאן. לא יודע בדיוק איפה, אבל נניח שזה כאן. בצורה כזאת. אוקיי? אז אין ספק שרואים כאן בצורה ברורה שגם פי של 2 הוא קטן מ-1.2, וגם פי של 3 הוא בכלל נמצא פה, אז הוא בוודאי קטן מ-1. אוקיי? והם כולם חיוביים, נכון? בסדר? אז ברור שמפה נובע שפי של 2 כפול פי של 3, אוקיי? חייב להיות שונה מ-6. ולכן, הטענה הזאת היא טענה שקרית. מה התרגיל הזה מלמד אותנו? אוקיי? בסדר? נכון גלית, זה בדיוק, זו בדיוק הנקודה, כמו שאת כותבת בצ'אט, פי מייצג את הגובה. אז פי של 2 זה הגובה הזה, בסדר גלית? ופי של 3 זה הגובה הזה. אוקיי? ולכן מכפלת הגבהים הזאת, מכפלת הגבהים החיוביים הזאת, ודאי לא יכולה להיות שווה ל-6. בסדר? אז קודם כל, מה התרגיל מלמד אותנו? זאת הנקודה העיקרית. חס וחלילה, לא לחשוב ש-2 כפול 3 שווה 6, ולכן הטענה הזאת נכונה. מה שכתוב כאן, כאילו אנחנו מתעלמים מהפי. זה לא נכון, כי זה לא 2 כפול 3, זה פי של 2. מה זה פי של 2? ואני אחזור לתחילת השיעור. זה הערך של הפונקציה. כלומר, כאן יש לנו דגש להבין עוד פעם את האלמנט הזה, פי של 2, הערך של הפונקציה. ואת הערך הזה מודדים על הציר של הפונקציה, כמו שאנחנו נוהגים לקרוא לו נניח ציר y. אוקיי? הערך של הפונקציה. אז מכפלת, כן, הערך של הפונקציה בנקודה 2 קטן מ-1.2, הערך של הפונקציה בנקודה 3 קטן מ-1, לכן המכפלה בשום פנים ואופן לא יכולה להגיע ל-6. בסדר? וזה מה שזה מלמד אותנו, או מחדד לנו. ועוד כדאי שתשימו לב רבותיי, שאם יש לי כאן איזושהי פונקציה פי, לא חשוב בכלל, וזה ציר X, וזה נגיד הגרף שלה, סתם אני מקשקש פה, וזאת היא הנקודה 2, אז פי של 2 נמצא פה, וכך אני גם כותב אותו. פי של 2. אני כותב את הדבר הזה על ציר הערכים של הפונקציה, על ציר פי או על ציר y, לא חשוב איך תקראו לציר הזה. בסדר? על הציר הזה אני כותב כמו כאן, פי של 2, פי של 3. בסדר רבותיי? אוקיי. רן, אתה צודק שרוב ערכי הפונקציה קטנים מ-1, אבל רוב זה לא מספיק. צריך פה לדייק. כל ערכי הפונקציה קטנים מ-1.2. לכן לא יכול להיות שמכפלת שני מספרים, שכל אחד מהם בוודאות קטן מ-1.2, לא יכול להיות שמכפלה כזאת היא תיתן 6. בסדר? אוקיי.
רבותיי, האם התרגיל הזה מובן והאם אני יכול להתקדם? אנא תאשרו לי בצ'אט. כיצד? למשל אתם כותבים לי מובן, תתקדם, תקין, איזושהי מילה כדי שאני אראה שאני לא מדבר לעצמי. בסדר? אז אני ממתין שנייה עד לאישור של מרביתכם בצ'אט. בסדר? בינתיים אני מנסה לחשוב מה אפשר לעשות עם הסרגל המעצבן הזה שכל פעם נעלם לנו. טוב. לא יכול כרגע לפתור את הבעיה הזאת. אז לא חשוב. כן, רבותיי, מה קורה? בואו נראה. רק ניר ענה לי בינתיים מכל הרשימה הגדולה, זה לא מספיק. אוקיי. אורה איתנו, בורס איתנו, סבבה, לא חשבתי על זה. אוקיי. יש לנו שתי מילים חדשות בעברית כרגע. אחת היא סבבה והשנייה היא אחלה. נכון? בסדר. מובן, מובן לגמרי, בסדר גמור. 100%. טוב. בסדר. אושרית, פי זה השם של הפונקציה, זה עוד ביוונית. בסדר? זה כמו F. אוקיי? בסדר. טוב. בואו נתקדם רבותיי. אני רוצה לעבור לפונקציה הראשונה שהיא באמת חשובה לנו בקורס, וזאת היא הפונקציה הלינארית, או מה שנקרא הקו הישר. שנייה אחת. נסדר פה את החוט, ככה. אם כן, הקו הישר. אז בואו נאסוף קצת עובדות, בסדר? נאסוף עובדות. לא. אני אכתוב ככה. נארגן, אוקיי? נארגן את העובדות. ונפתור קצת תרגילים. אז איזה עובדות ידועות לנו על הקו הישר? אוקיי. משוואה מפורשת של ישר היא AX ועוד B. שימו לב שמשוואה של קו ישר, אוקיי, היא משוואה שתלויה בשני פרמטרים. A, המקדם של המשתנה, במקרה הזה קוראים לו X, ופרמטר שעומד חופשי, במקרה הזה קראתי לו B. אז אם כן, זאת משוואה שתלויה בשני פרמטרים. דבר חשוב נוסף שכתוב כאן, שימו לב שאני כאן מדגיש שזאת משוואה מפורשת של הקו הישר. או בשפה פשוטה של סטודנטים, בודדנו את Y או בודדנו מה שלא יהיה. אז נגיד Y שווה AX ועוד B. A ו-B מספרים קבועים. A ו-B קבועים. הם נקראים הפרמטרים של הישר. אוקיי. נשאל את עצמנו את השאלה, מה זה B? אוקיי, שימו לב רבותיי, אני לוקח את משוואת הישר. מעניין מה זה הצבע הצהוב הזה, מי שם לי את זה פה? אוקיי. אני מסתכל פה במשוואת הישר. אוקיי, ואני אומר לעצמי, אם תציבו 0, תקבלו פה A כפול 0 ועוד B. אוקיי, מה זה אומר לנו? אם אני אסתכל על מערכת צירים,
אוקיי? x שווה ל-0 נמצא פה. ואז b זה הערך של הפונקציה. הערך של הפונקציה. כאשר x שווה ל-0. אז ה-b, אם הוא חיובי, הוא נמצא פה. אם הוא שלילי, הוא נמצא איפשהו למטה. והקו הישר יכול להיות למשל כזה קו עולה, כזה קו יורד, אולי כזה קו, בצורה כזאת. אוקיי, מה המשותף לכל הדברים האלה? ה-b זה פשוט החיתוך עם ציר ערכי הפונקציה f, או מה שנקרא החותך עם y. אז מה זה b? תשובה היא פשוטה, b זה פשוט החיתוך עם ציר ערכי הפונקציה. מה שיותר מעניין אותי זה מה זה a. הנה המשוואה כאן של הקו הישר לפניכם. יש פה איזשהו מקדם ל-x, a, אוקיי? והשאלה שלי, מה זה ה-a הזה? אז לפני שאתם עונים לי בצ'אט, אוקיי? אני משער שאתם אומרים לעצמכם, אולי אפילו שלמדתם את זה בעבר, שה-a הזה זה השיפוע של הקו הישר. ואני מסכים איתכם. אז אם כן, a נקרא שיפוע הישר. כלומר, אם יש לי קו ישר y שווה a, x ועוד b, אז למספר הזה a אנחנו נקרא שיפוע הישר. אוקיי. אני מקבל את העובדה שזה שיפוע הישר. אבל מה שאני שואל זה לא איך קוראים בעברית לאות הזאת a, ואתם עונים לי זה השיפוע. אני רוצה לדעת מה זה מבחינת הישר, מה ההשפעה שלו על הישר, מה הוא מודד בקו ישר. וזאת היא התשובה שאני רוצה לשמוע. אם כן, מה שאני חוזר ואני שואל עוד פעם זה, מה זה A? אז אוקיי, מכנים אותו בעברית שיפוע, אבל מה המשמעות שלו? מה ההבדל אם נניח A שווה 1 או A שווה 2? איך זה בא לידי בידוי בגרף של הקו הישר? בסדר? יש לכם איזה רעיון? אתם רוצים לזרוק לי איזשהו משהו על זה? מה אתם אומרים? הנה, שימו לב רבותיי, כאן, כבר עכשיו כאן בצ'אט, אני שם לב שהרבה סטודנטים כתבו לי ש-A זה השיפוע של הישר. אני מסכים. אם כן, אני אומר עוד פעם, להגיד ש-A זה השיפוע של הישר, זה לתת לזה את הכינוי בעברית. אוקיי, אבל מה זה אומר על הישר? מה המשמעות שלו מבחינה גרפית על הישר? זה הדבר שבעיקרון אני רוצה לנסות ולפצח אתכם. אז מה אתם אומרים? יש לכם איזשהו רעיון? ויקטוריה, האם יש לך איזשהו רעיון? רגע, בואו נסתכל פה. שירה רן אברמוביץ'. וואו. שלום לך אפרים, לא ראיתי שאתה פה. איזה שם משפחה מעניין יש לך? מה זה השם הזה? לא נתקלתי בשם הזה אף פעם. בסדר? ניב, לא רוסים התמונה, ראיתי, מיכה. למה אתם לא שמים תמונות רבותיי, שיהיה יותר מעניין? אוקיי, אז אם כן, שימו לב. גלית אומרת לי, הישר עולה או יורד. זווית כלפי ציר X, אני מקבל פה תשובה. דורון אומר לי, השינוי. השינוי במה דורון? השינוי במפה הפוליטית? צריך להסביר קצת יותר. ישראל אומר לי, קצב השינוי בערכי X, לא ברור לי. מרינה זה מקדם. מרינה, תסתכלי, אני מסכים איתך. רגע, איפה העכבר פה? אני מסכים איתך שה-A כאן זה המקדם, אבל מה המשמעות שלו? כלומר, למשל, אם אני אומר ש-A שווה 2 ו-A שווה 5, מה ההבדל בעובדה? אם את אומרת שזה מקדם, אז בסדר, מקדם כזה, מקדם אחר, אבל מה ההבדל במספרים האלה? מה זה אומר על הקו הישר? אוקיי? משהו עם נקודת השקה. אז זה אני לא בטוח, בורס, שזה משהו עם נקודת השקה. אז בואו נראה ככה, רבותיי, תראו. יש פה גם באמת משהו שקשור לזוויות, אבל בכל זאת בואו ננסה לראות את זה. או, כרגיל, הסרגל נעלם לי. זה פשוט יוצא מהכלל, הסרגל הזה. זה סרגל חמקמק כזה. אם כן, שימו לב, אבטא, בואו ננסה שנייה אחת. מקווה שכבר בשידור הבא יחזירו אותנו לאולפנים הישנים ולא באולפן הנוראי הזה. אם כן, שימו לב, רבותיי, תסתכלו. יש לכם כאן את הקו הישר. f של x שווה ax ועוד b.
קחו לכם פה שתי נקודות על הקו הזה. נניח לרגע שהקורדינטת x של הנקודה הראשונה היא x שווה ל-x1. וזאת היא, נניח, תהיה x שווה ל-x2. בסדר? אז אם ניקח את x1 ונציף כאן בקו הישר הזה, נקבל כאן את f של x1. את זה ראינו כבר קודם. אותו כנ"ל כאן, נקבל כאן את f של x2. אני בכוונה לא מוסיף פה את הצירים כדי לא להקשות על הציור. אז הנקודה הזאת היא x1, f של x1. והנקודה הזאת היא x2, f של x2. עכשיו תראו רבותיי, הנקודות האלה מונחות על הקו הישר. נכתוב כאן, הנקודות מונחות על הישר. אז מה זה f של x1? הנה, המשוואה של הקו הישר נמצאת פה. f של x1 זה להציב את x1 בנוסחה. הנה אני מציב a כפול x1 ועוד b. מה זה f של x2? לקחת את x2 ו... להציב אותו בתוך F. אז הנה, ניקח כאן ונציב אותו. F של X2 זה AX2 ועוד B. שימו לב רבותיי שעד כאן לא הסברתי מה זה A. רק ביצעתי סדרה של פעולות, אבל עוד לא הגעתי לשלב שבו אני אומר לכם, הנה המשמעות של A. אוקיי. אז בואו נעתיק את זה לשקף הבא. נכתוב כאן שוב פעם. רגע, בואו נראה אם הכל עובד פה. ניקח פה סלקט. נראה אם זה עובד. קונטרול C. שים את זה כאן. זה דווקא עובד נראה לי. אוקיי, ננסה למחוק פה את זה. גם זה עובד. בעצם הבעיה העיקרית כאן כרגע שאני רואה זה רק שהסרגל הזה נעלם לי, אבל שאר הדברים בסרגל אני רואה שהם עובדים. בסדר. מחר אנחנו נבדוק את הבעיה הטכנית שיש פה. אם כן, שימו לב רבותיי. אז יש לי את f של x1, את f של x2, נכון? ומה שאני מציע לעשות, זה מסיבה כלשהי אני מציע לחסר. אז בואו נראה כמה נקבל פה. נקבל פה ax2 ועוד b, פחות, נשים סוגריים שיהיה יפה, ax1 ועוד b. אתם שמים לב שאם אני פותח כאן סוגריים, קודם כל ה-b נופל. דבר שני, יהיה לי כאן ax2 פחות ax1. נוציא את a מחוץ לסוגריים. עכשיו, נחלק ב-x2 פחות x1. אז תראו מה אני אקבל פה. עכשיו אנחנו מיד נגיע למשמעות של הדבר הזה. ניקח את זה ונחלק בהפרש הזה. זה יוצא A. אוקיי, עד כאן, שימו לב היטב רבותיי, עד כאן יש לי סדרה של פעולות אלגבריות. כתבתי משוואות, חיסרתי, ביטלתי משהו את ה-B, הוצאתי מחוץ לסוגריים את A, וחילקתי, הגעתי לתבנית האדומה. השאלה היא, מה זה הדבר הזה? נחזור לתרשים שלנו. הנה התרשים שלנו. ניקח אותו לכאן. יש לכם פה קו ישר. יש לכם פה שתי נקודות. זה היה x1, זה היה x2. איפה פה בתרשים יש את ההפרש הזה? נראה אם זה עובד. בואו ננסה. אם אני מותח פה כזה קו, אנכי, אז אתם רואים שהגודל הזה
זה x2 פחות x1. בסדר? אוקיי. מה זה fx2 פחות fx1? בואו נסתכל כאן בקו הזה, ככה. אוקיי. בואו נראה אם אני מבין את זה. ההפרש הזה הוא fx2 פחות fx1. כמעט סיימנו. אז המנה שכתובה כאן זה האנך הזה חלקי הביטוי הזה. אני בטוח שאתם יודעים שקוראים לזה במתמטיקה דלתא F ולזה קוראים דלתא X. כלומר, דלתא F חלקי דלתא X. אז מה? מה זה הדבר הזה? שימו לב היטב רבותיי. אם אני משנה מ-X1 ל-X2, אני משנה את ערך המשתנה הבלתי תלוי. כתוצאה מהשינוי ב-X, נוצר לי איזשהו שינוי בפונקציה F. דלתא F, שזה ההפרש הזה, זה השינוי בפונקציה F. כלומר, אני יכול להגיד ש-A, קרי השיפוע, מודד את השינוי היחסי בפונקציה. למה יחסי? כי זה השינוי בפונקציה דלתא F יחסית לשיעור השינוי דלתא X. אז אם כן, השיפוע של קו ישר מודד את השינוי היחסי בפונקציה. אז מה? אם השיפוע הוא 1, אז השינוי היחסי בפונקציה הוא 1. אך אם השיפוע הוא 5, השינוי היחסי בפונקציה הוא 5. מה זה אומר? על אותו דלתא X, היכן שהשיפוע הוא 5, אז הפונקציה משתנית פי 5 יותר מאשר אם דלתא F היה, מאשר אם השיפוע היה 1. זה מבלבל, ולכן מה שאני רוצה לעשות, אם זה יצליח לי, בואו נראה אם זה להוסיף שקופית. New page, זה נראה לי פה. כן, שנייה אחת. אם כן, שימו לב רבותיי, אני רוצה עכשיו להראות לכם את זה מבחינה גרפית. לא טוב. שנייה אחת. אם אני מסתכל על הקו הזה, אני לוקח כאן איזשהו שינוי דלתא X. כתוצאה מהשינוי במשתנה הבלתי תלוי X בגודל דלתא X, נוצר שינוי בפונקציה דלתא F. אז השיפוע הוא דלתא F חלקי דלתא X, כלומר דלתא F זה A פעמים דלתא X על ידי כפל בהצלבה. אם ה-A הזה נניח שווה ל-1, אז אני רואה שדלתא F הוא דלתא X. אבל אם ה-A הזה נניח שווה ל-3, אז אני רואה שדלתא F הוא 3 פעמים דלתא X. מה זה אומר השלוש הזה? תראו, לקחתי כאן דלתא X, השינוי בפונקציה הוא 3 פעמים דלתא X. פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית. והנה הקו הישר. זה 3 דלתא X. כלומר, על כל שינוי בשיעור דלתא X, הפונקציה משתנית פי 3 פעמים השינוי הזה. כך שאם השיפוע הוא 1 או 3, אנחנו רואים שזה קובע מאוד את התלילות של הישר. מה עוד אנחנו רואים כאן? שאם A הוא חיובי, הישר חייב לעלות. אוקיי? כי על שינוי בשיעור דלתא X, אני מגדיל את ערכי הפונקציה. פי כמה? דלתא X פעמים השיפוע. ושימו לב רבותיי כאן,
שאם השיפוע הוא נניח במקרה הזה 3, אז על כל דלתה X אחר שתיקחו, ניקח את זה נניח פה, דקה, נארגן את זה טיפה, שנייה אחת, זה היה הקו הישר, ניקח בצבע אחר, קחו לכם כאן דלתה X כזה, קטנצ'יק נניח, אוקיי? פעם אחת, פעם שנייה, פעם שלישית. עדיין יש לכם כאן 3 דלתה X. כלומר, כל פעם שאתם משנים, כל פעם שאתם משנים את המשתנה X בגודל דלתה X, בין אם הדלתה X הזה הוא קטנצ'יק או מאוד מאוד גדול, זה לא משנה, בפונקציה הלינארית יוצא נגרם שינוי, מה גודלו של השינוי? פי 3 פעמים מאותו דלתה X שממנו התחלתם. אז אם הדלתה X הזה ממש בצורה פיזית נראה את זה, אם הדלתה X הזה הוא ברוחב הזה של הכתפיים שלי, אז השינוי בפונקציה יהיה לקחת את זה, ככה, 3 פעמים, פעם, עוד פעם ועוד פעם. לעומת זאת, אם הדלתה X הזה הוא פצפון, אז השינוי בפונקציה הוא יהיה פעם, עוד פעם ועוד פעם. אבל תמיד ישמר האלמנט הזה שהשינוי בפונקציה הוא פי 3 פעמים מהשינוי בשיעור ה-X. ועוד הערה אחת, רבותיי, שימו לב שבכל ההסבר הזה על השיפוע, לא הזכרתי אפילו פעם אחת את המילה זווית. אוקיי? מכיוון שא' בקורס שלנו לא עוסקים בזוויות ובטריגונומטריה, ודבר שני, אין טעם גם להיכנס לנושא הזה, מכיוון שהמילה זווית היא לא תורמת להבנת השיפוע של פונקציה, של קו ישר. מה שיתרום זה ההבנה שלכם להבין שהשיפוע מייצג את השינוי היחסי בפונקציה, ומבחינה גיאומטרית הראיתי לכם פה בתרשים, בואו נראה את זה עוד פעם, את המשמעות של הדבר הזה. כאן, אולי עדיף אפילו בשקף הקודם כאן. בסדר? בצורה כזאת. וכמובן רואים מיד שאם השיפוע הוא חיובי, אז הישר עולה. אוקיי? אתם רואים גם שאם השיפוע הוא חיובי, אז כאשר יש לי שני שיפועים חיוביים, ככל שהשיפוע יותר גדול, הישר כמובן עולה הרבה יותר חד כלפי מעלה. בסדר עד כאן? ושימי לב גלית, לא מדובר בשום צורה שהיא גלית, ביחס בין y ל-x. בכלל בכלל לא מדובר על זה. כי תראי, יכול להיות שהצירים גלית בכלל עוברים כאן, וזה בכלל לא רלוונטי, לעניין השיפוע. בסדר? זה פשוט לא נכון שוואי, לפעמים נוהגים להגיד את השגיאה הזאת, שהשיפוע זה y חלקי x. זה פשוט לא נכון הדבר הזה. בסדר? בשום צורה שהיא. שלום לך, עודד קאופמן. אוקיי? בסדר? אוקיי, בוא רשים לב, גם אתה שואל שאלה נכונה, האם השינוי הסופי תלוי בכלל בפרמטר b? התשובה היא בשום צורה שהיא, סליחה, בשום צורה שהיא, הוא לא תלוי ב-b. איך אתה רואה את זה מיד מהחישוב כאן? שים לב שה-B הזה נפל. אוקיי, כאן, איפה שאני מצביע. אל תסתכלו על הבול, על השקופית שלי, תתרכזו רק במצגת. שים לב שה-B הזה נפל כאן. אז אם B היה 5 או היה 500, זה לא היה משנה מבחינת התוצאה על השיפוע A. בסדר? אמחיש לכם עוד משהו. למשל, כשאני מסתכל על הקו הזה, אני אומר ככה, בעין שלי דלתה X זה כמו דלתה F. אם דלתה X זה כמו דלתה F, אז היחס הזה יוצא 1. מה היחס הזה? אז מה זה אומר? הגדלתי ב-15, כתוצאה מזה נגרם שינוי של 15. הגדלתי ב-30, נגרם שינוי של 30. בסדר? זה נקרא שיפוע 1. בסדר עד כאן, רבותיי? אוקיי. בואו נראה עוד משהו שדומה לתרשים הזה. למשל, או, עוד פעם נעלם הסרגל, אפשר להתפוצץ מהדבר הזה פשוט. תסתכלו רבותיי, בואו נסתכל נגיד על הדוגמה הבאה. נניח כי השיפוע, נניח כי לישר, שיפוע מינוס חצי. אוקיי? מה זה אומר? שימו לב רבותיי, אתם חייבים להבין את זה היטב. כשאני שואל את עצמי מה זה אומר, הכוונה שלי היא לא לקבל תשובה, השיפוע הוא מינוס חצי, הישר יורד. זה לא מספיק טוב. אתם צריכים להסביר מה זה, מה המשמעות של המינוס והמספר חצי. איך זה בא לידי ביטוי?
בגרף נניח. נסתפק בגרף. אז בואו נראה. אני אחשוב ביחד איתכם. לוקח לי כאן את כחול. עדיף אדום כי כולם יודעים שאדום זה הצבע הנכון. בסדר? אוקיי. שימו לב. רגע, מה השאלה? גלית, לגבי השאלה שאת שואלת, התשובה שהייתי אומר בערך, היא בערך כן, אבל אני לא ממש הבנתי אותה, לא הבנתי לעומק את השאלה, אבל נראה לי שאת מתכוונת לדבר נכון. אז בואו נסתכל. מה זה אומר שהשיפור הוא מינוס חצי? אני רוצה להמחיש את זה מבחינה גרפית. אז אני אומר ככה. נתחיל בזה שניקח דלטה X. שימו לב רבותיי, אני רוצה להסביר מה זה שיפור של מינוס חצי, אז אני אומר לעצמי בראש, בואו ניקח דלטה X. אוקיי, לקחתי פה דלטה X. איזה דלטה X? נגיד המצאתי דלטה X כזה. אוקיי, עכשיו אני זוכר את הקשר שדלטה F חלקי דלטה X זה מינוס חצי. כלומר, דלטה F שלי זה מינוס חצי. כפול דלטה X. כלומר, אני אומר לעצמי במילים את הדבר הבא. על כל שינוי של דלטה X, נגרם שינוי בפונקציה, שגודלו חצי מדלטה X, והמינוס אומר שהקו יורד. איך אני בונה את זה? אני בונה פה הנח. דלטה X, אני מודד את המרחק מפה לפה, מסמן אותו כאן, אבל אני צריך חצי ממנו. אני מסמן כאן, זה דלטה X חלקי 2, והנה לכם הקו הישר. רגע, נחבר אותו בקו כזה. צריך פה לסדר את זה, אבל אתם מבינים, הוא עובר בנקודה הזאת. אוקיי? זאת המשמעות, אולי נמשיך את זה טיפה. בסדר, אני מקווה שזה יוצא ישר, אם לא, אז אני מתנצל, זה פשוט לא האובייקטים האלה, אני מקווה שאני מדביק אותם נכון. בסדר? בצורה כזאת. כלומר, על כל דלטה X שאני משנה ב-X, אני לוקח חצי מגודלו ויורד כלפי מטה. זאת היא המשמעות של שיפוע מינוס חצי. טל, לגבי מה שאתה, גם גלית, גם לגבי מה שאתם, כן, עכשיו תיקנת את עצמך היטב. אם כן, טל וגלית, שימו לב היטב, אני לא קבעתי שדלטה X הוא 1, אני אמרתי איזשהו שינוי בגודל דלטה X. אם דלטה X הוא 7, אז אני צריך לרדת 3.5. אם דלטה X הוא 1, אני יורד חצי. אם דלטה X הוא 15, אני יורד 7.5. על דלטה X אני יורד חצי ממנו. רבותיי, האם הנושא הזה סגור ואנחנו יכולים להתקדם? הייתי רוצה לעבור אתכם על מספר שאלות. אולי לפני זה אני רוצה רק לנסות ולחשוב לעצמי, אז מה בעצם למדנו בקו הישר? קו ישר בצורתו המפורשת נתון על ידי f של x שווה ax ועוד b. b זה החותך של הגרף עם הציר של f, נגיד עם ציר y. זה מאוד פשוט. a נקרא בעברית השיפוע. מה זה השיפוע הזה? קודם כל יש לו איזושהי נוסחה. דלטה F חלקי דלטה X. אוקיי, נוסחה זה עדיין לא אומר מה זה אומר. זה רק אומר יש נוסחה. מה המשמעות של השיפוע? השיפוע הוא היחס בין שיעור השינוי בפונקציה לבין שיעור השינוי במשתנה של הפונקציה.
ובשפה אחרת, אם תשנו את המשתנה הבלתי תלוי בשיעור דלתא x, ייגרם בפונקציה שינוי שיסומן דלתא f, וגודלו a פעמים דלתא x. אם a חיובי, הישר עולה בשיעור a דלתא x, אם a שלילי, הישר יורד בשיעור a דלתא x. כמובן שאם a שווה 0, הישר פשוט לא משתנה, הוא ישר כזה, כזה, ישר מאוזן. כי פשוט על כל דלתא x אין שינוי בפונקציה, לכן הישר מאוזן. רבותיי, האם אני יכול להתקדם? מה אתם אומרים? ננסה לראות אם אני יכול להצליח לפתור איזשהו תרגיל. בואו נראה. רגע, מה התשובות פה בצ'אט? בואו נראה. בסדר. ישראל, אני מקווה שסגור הכוונה לגבי הנושא, ושאתה לא כבר סוגר לנו את השידור, שלא יהיה לנו בעיות עם זה. לא, אבי וגלית, המשתנה, רגע, אני אראה את עצמי. המשתנה הבלתי תלוי זה x. ב-x הזה נגרם שינוי בשיעור דלתא x. אוקיי? בסדר. בוא נראה מי נמצא פה עוד. בסדר? שלום לך, מיכה, איזה תמונה יפה זה. צירפת לנו פה, הבעיה שאני לא יכול לראות פה, המסך של הצ'אט הוא כל כך קטן שאני בקושי רואה. גם ככה אני לא רואה, אבל כאן בכלל לא דגדילו לעשות את זה. זה רק מסך לצעירים שרואים היטב, עם אותיות כאלה קטנות. זה כבר לא מסך לאנשים כמוני. אריאל, האם הכל מובן לך? עודד קאופמן, מה שלומך? למה אתה מתחבא פה למטה? ניר, האם הכל מובן? ניב, גלית, נטלי, טל חן. טל חן, האם זה אתה או את? אין לי פה תמונה, אני לא יכול לדעת. בסדר? אין, יש היום שמות שהם לא, הם לא חד משמעיים. נכון? אז אני לא יכול לדעת מה קורה. טוב, בסדר. אוקיי רבותיי, אני רוצה להתקדם איתכם ולשאול אתכם, או, עוד פעם נעלם לי הסרגל? איזה קטע. משהו הסרגל הזה, טולס. אוקיי. רבותיי, שימו לב. שאלה ראשונה, תרגיל. מה השיפוע של 2x ועוד 3y ועוד 5 שווה ל-0? האם השיפוע הוא 2, 3, שני שליש, 3 חלקי 2, אחר. איפה התחלתי פה את הקו הישר? פה. תראו רבותיי, כאן היה משהו קטן. אולי נדגיש את זה כאן. סליחה. נעשה לנו אולי כזה אלמנט, נעשה אלמנט, הצהוב הזה מעצבן אותי, אלמנט של צבע. שימו לב רבותיי. כתובה כאן המילה מפורשת. כדי להתבונן בפרמטרים של ישר A ו-B, אנחנו צריכים שהמשוואה שלו תהיה מפורשת. מפורשת. אוקיי. המשוואה הזאת היא לא משוואה מפורשת, היא משוואה כללית. אז כל התשובות האלה הן פשוט קשקוש אחד מוחלט. בואו נראה מה השיפוע של הישר. תכתבו כאן 3y שווה מינוס 2x מינוס 5. תחלקו ב-3 כדי להגיע למשוואה מפורשת.
זאת היא משוואה מפורשת. אז כעת אני רואה שהשיפוע הוא מינוס 2/3. בסדר? כן, בוריס, אני מסכים איתך, אני חיפשתי כבר מזמן את הלוק טולבר הזה, אבל זה, לא, זה פשוט לא נמצא פה. זאת בדיוק הבעיה שלנו. קליק ימני לא עובד בשום מקום. לוק טולבר זה בכלל הטולבר של הווינדוס, כן? זה לא קשור לזה. ותראה מה קרה, אתה רואה עוד פעם הסרגל הזה נעלם. אין, זה קטע משהו לא מהעולם הזה. אוקיי, בקיצור, אז יש לנו כאן משוואה מפורשת. אני גם לא מוצא את זה פה, בתוך ה-view, בתוך ה... אולי פה משהו, אני לא יודע. Actual zoom, לא, לא מופיע פשוט. טוב, נעזוב את זה עכשיו. אז אם כן, רבותיי, שימו לב, השיפוע הוא כאן מינוס 2/3. בסדר? התרגיל הזה חשיבותו היא מאוד מאוד פשוטה. שיפוע של קו ישר זה חס וחלילה לא המקדם של x. זה המקדם של x כאשר הישר נתון בצורתו המפורשת. ואם בצורתו המפורשת הוא נכתב ככה, אז השיפוע זה באמת המקדם של x מינוס 2/3. אוקיי? ומה המשמעות של הדבר הזה? בואו ננסה לראות אם אני מבין. אם אני עושה שינוי בשיעור דלתא x, אזי נגרם שינוי בפונקציה, היא קטנה, יש פה מינוס, היא קטנה, באיזה גודל היא קטנה? 2/3 מתוך הדלתא הזה. אוקיי. בסדר רבותיי, אז זה התרגיל הזה, ובואו נעשה כאן משהו יותר רציני. והשאלה שלי כאן היא כזאת, רבותיי, תראו. נקודת החיתוך בין y שווה 6 פחות x, ובין y שווה 8 פחות nx, אוקיי? אני כותב פשוט שאלה, בסדר? היא ברביעייה הראשון, ללא הצירים. יש פה גם איור, תכף נמחיש את זה. השאלה שלנו היא כזאת, לא מיצו, סליחה. ציירו את המצב, פסיק, מצאו מידע על הפרמטר n. ונתון פה תרשים, רואים פה, כן. התרשים הוא כזה, זה ציר x, זה ציר y, פה כתוב 6, ויש קו כזה. זאת היה שאלה, זאת שאלה שהייתה ב... או בבחינה או במטלה, אני לא זוכר כרגע, אבל זה היינו הך, זה לא משנה. ככה. אז אני אומר ככה, נקודת חיתוך בין קו ישר שנתון פה, ובין קו ישר שנתון פה, שימו לב, לישר הזה יש פרמטר n, אוקיי? היא ברביעי הראשון ללא צירים. לצייר את המצב, כלומר, להמחיש את זה מבחינה גרפית, ולמצוא מידע על הפרמטר n. בואו נראה. נשתדל, במהלך הפתרון שלנו, נשתדל להשתמש בכל מה שלמדנו קודם על קו ישר, ו... גם להשתמש במילים שלמדנו קודם. אז בואו נראה איך לעשות את זה. בואו נראה. ראשית רבותיי, תסתכלו טוב. שני הישרים האלה שנתונים פה, אתם רואים שהם ישרים בצורה מפורשת. נתונים בצורה מפורשת. נתחיל בישר הזה שלא מכיל את הפרמטרים. אם ה-x הוא 0, ה-y הוא 6.
זה פה. איך נמצא את החיתוך כאן? אפשר להציב y שווה ל-0, או לחילופין, פשוט לראות מיד 6 פחות 6 זה 0. כלומר, נוסיף כאן את המספר 6. אוקיי. כעת נסתכל על הקו הזה. מה הדבר המרכזי הראשון שאנחנו רואים פה? נגיד ש-x הוא 0. אז ה-y הוא 8. אז אם זה 6, 8 יהיה פה. כלומר, מצאתי כאן בעצם את החיתוך עם ציר y, זה בעצם הפרמטר b שלי. b שווה 8, לכן זה פה. עכשיו, בין הישרים האלה יש חיתוך. איפה החיתוך נמצא? ברביע הראשון, ללא הצירים. אולי משהו כזה. נגיד, אפשר להמחיש את זה ככה. אוקיי? בצורה כזאת. זה נקודת החיתוך, היא פה. נכתוב כאן חיתוך. אוקיי. איך אני מתוך הנתון הזה אמצא איזשהו מידע על הפרמטר n? יש המון דרכים לעשות את זה, אבל אני מחפש משהו מאוד פשוט. פה, בקו הזה, מצאתי את השש האדום הזה. אז אולי נשחזר את הפעולה הזאת גם עבור הקו הזה. כלומר, בשפה פשוטה, ננסה למצוא את הנקודה הזאת. זה הקו שלי. ננסה להציב כאן y שווה 0. נקבל פה 8 שווה ל-nx. נשווה ל-0, נעביר אגפים פשוט. נבודד את x. שנייה, איפה ה-back שלנו? פה. כן, אז x שווה ל-8 חלקי n. נכתוב את זה כאן. עכשיו שימו לב רבותיי, אם נקודת החיתוך נמצאת כאן והקו נראה כמו שהוא נראה, הדבר הברור מאליו הוא שהגודל הזה 8 חלקי n חייב להיות קטן מה-6 הזה שנמצא כאן בצד הזה. זאת אומרת, אני כותב כאן ש-8 חלקי n הוא קטן מ-6. אני צריך מידע על n. אז נניח שהייתם מנסים פה עכשיו, אולי מנסים למשל לבודד את ה-n הזה. אז בואו נעשה את זה ואחר כך נעיר משהו. איך נבודד מפה את ה-n? למשל אפשר לכפול בהצלבה. נחלק נניח ב-6. נצמצם פה. ומצאתי ש-n צריך להיות גדול מ-4 חלקי 3. אז למעשה, זה המידע שחיפשתי. כדי שיתקיים שהקו הזה חותך את ה-6 פחות x, בנקודה כאן שנמצאת ברביע הראשון, הפרמטר הזה n חייב להיות גדול מ-4 חלקי 3. יש רק בעיה אחת קטנה שאנחנו צריכים לנמק אותה, להסביר אותה.
והבעיה שלי היא בנקודה הזאת כאן. למה המעבר הזה הוא נכון? כי כידוע שכאשר אני כופל אי שוויון, אני צריך לדעת שהמספר שבו אני כופל את האי שוויון הוא חיובי או שלילי. אם הוא חיובי, אז אני כופל כמו כאן ולא נוגע בכיוון של האי שוויון. לעומת זאת, אם אני כופל במספר שלילי, אז אתם אמורים לדעת שהאי שוויון מתהפך. כאן, כשכפלתי ב-N במעבר הזה מהשורה הראשונה לשורה השנייה, אתם רואים שלא נגעתי בכיוון של האי שוויון. כלומר, למעשה אני הנחתי כאן שה-N הזה שאני כופל בו הוא חיובי. עוד פעם אני מסביר למה, כי אם הוא היה שלילי, זה היה אומר שאני צריך להפוך פה את האי שוויון. אז אם כן, כאן במעבר הזה, אם כן במעבר שסימנתי בסימן שאלה, כפלנו ב-N, אוקיי? ולא שינינו, ולא, נכתוב ככה יותר אפילו פשוט, ולא הפכנו את כיוון אי השוויון. כלומר, הנחנו שאין הוא חיובי. כי אם אין היה שלילי, היינו חייבים להפוך את כיוון אי השוויון. עוד פעם תסתכלו, במעבר מהשורה הראשונה לשורה השנייה, כפלנו ב-N. אז אם N הזה היה שלילי, הייתי חייב פשוט להפוך פה את האי שוויון. אבל אתם רואים שלא הפכתי אותו, הנחתי שN הוא חיובי למעשה, ואז התקדמתי בפתרון. איך אני יודע שה-N הזה הוא חיובי? אם כן, מדוע אכן N חיובי והכל בסדר? כלומר, אולי ה-N הזה הוא שלילי. זה לא נתון בשאלה, אוקיי? לא נתון כאן בשאלה ש-N הוא חיובי. נתון משוואה. אז איך נענה על זה? הנה אני מעתיק כאן את הקו הישר, y שווה 8 פחות nx. הישר הזה נתון בצורתו המפורשת. השיפוע שלו זה המקדם של x עם הסימן ומינוס n. הישר שלנו יורד. הנה הוא יורד. אז שיפועו שלילי. כלומר, מינוס N שלילי. אז לכן N חיובי. כלומר, הנחתי ש-N גדול מ-0 כשעשיתי את הפעולה באי שוויון. אבל עכשיו גם הוכחתי שזה באמת נכון. למה? כי זה הקו שלנו. השיפוע שלנו מצד אחד הוא מינוס N, והשיפוע הזה מינוס N חייב להיות שלילי. אם הוא שלילי, אז ה-N הוא חיובי. למה הוא חייב להיות שלילי? כי הישר שלנו הוא יורד. הנה הוא יורד. לכן, N חיובי, הכפל באי שוויון כאן הוא תקין, והמסקנה הנגררת היא ש-N גדול מ-4 חלקי 3, וזה המידע שהיה חסר לי. שאלות רבותיי. אופיר, שים לב שאמרתי רביע ראשון לגבי נקודת החיתוך, אבל לא אמרתי שום דבר לגבי ה-N הזה. בסדר? אוקיי. בסדר? עוד פעם אני מסביר. מיד אני אשיב לך גלית. שים לב עוד פעם ניר לנקודה הקטנה. לגבי החיתוך אמרתי, אוקיי? שהוא ברביע הראשון. כלומר, הנקודה הזאת היא ברביע הראשון. אבל לא אמרתי שום דבר לגבי ה-N. בסדר? אז צריך להבדיל בין הדברים. אוקיי?
שימו לב רבותיי שמי שקורא את הצ'אט כרגע במהלך השידור מציעה לנו גלית, אוקיי? אופציה נוספת להערה הזאת, מדוע ה-N הוא באמת חיובי. והיא אומרת משהו כזה. נקודת החיתוך עם ציר Y, סליחה, עם ציר X, זאת שנמצאת פה, הנקודה הזאת שאני מצביע עליה כרגע, היא בהכרח נקודה שיושבת על ציר X החיובי. זאת אומרת ששמונה חלקי N הוא חיובי. אם שמונה חלקי N הוא חיובי, ה-N חייב להיות חיובי. גם זה פתרון נכון והוא מקובל. עוד פעם אני מסביר, אם אני מסתכל על התרשים הזה, נקודת החיתוך כאן שמונה חלקי N היא חיובית. התרשים מראה את זה. אז אם שמונה חלקי N חיובי, בגלל שהשמונה חיובי, גם ה-N הזה הוא חיובי. נימוק מצוין ואפשר לקבל אותו. אני עדפתי לעשות את הנימוק שמתייחס לשיפועים, אבל גם הנימוק הזה ששמונה חלקי N הוא חיובי, ולכן N חיובי, הוא בסדר. רבותיי, האם זה מובן לכם? אם כן, הייתי רוצה לפתור עוד תרגיל אחד בקו ישר. אז בואו תחשבו רגע אם זה מובן לכם. בסדר? מיד אנחנו נחזור. טוב, רבותיי, אנחנו חוזרים. בואו נראה. רק רגע, נתחבר. כן, רבותיי, מה קורה? תנו לי רגע לראות מה קורה. פה קיבלנו. אופה, בורס, אתה גם כותב לי בשפה שאני לא מכיר אותה, אבל זה בסדר. גלית, אין תקלות בשידור, יכולה להיות הפסקה לא רצונית. בסדר? כלומר, יש הפסקה ויש הפסקה לא רצונית. בסדר? אוקיי. בסדר, אוקיי רבותיי, אז בואו נתקדם. השאלה הבאה שלי, תנו לי רגע, איפה פה הוספת זה, ככה, טיק טק טק. אוקיי, יפה. תנו לי שנייה, לעשות את זה ככה. שימו לב רבותיי, יש פה עוד תרגיל אחד שהצלחתי לפתור, אני רוצה לשתף אתכם בחוויה הזאת, והשאלה שלי היא כזאת, שימו לב. אז תרגיל. אוקיי? והשאלה היא כזאת. קודם כל, נסמן בפי 1 ובפי 2 מחירים. אז לכן הם גם חיוביים. נתון, קו תקציב. מקווה שזה איזשהו מושג שאתם מכירים ממבוא למיקרו,
ובכל מקרה זה בסך הכל משוואה פשוטה כזאת. I זה התקציב וגם הוא חיובי. I גדול מ-0, תקציב. עכשיו, נתון שיחס המחירים, P1 חלקי P2, קודם כל הוא חיובי, בגלל שכל אחד מהמחירים הוא חיובי, ונתון לי פה שהוא קטן מ-1. ותראו מה השאלה שלי, השאלה היא שאלה גרפית. סרטטו את קו התקציב, אוקיי? במערכת צירים כמובן, ביחס לישר ששיפורו מינוס אחד. הסבירו כיצד בניתם את התרשים. בסדר? זאת השאלה. וכמובן שימו לב רבותיי ש זאת לא שאלה, זה אולי הערה שאני אגיד ככה בצורה יותר מודגשת, שימו לב רבותיי שגם עם התרגיל הזה שתכף נראה אותו, הוא מדבר בשפה של תקציב, מחירים, אוקיי? זאת איננה שאלה בכלכלה. ואני בעצמי לא למדתי אף פעם כלכלה לשמחתי, ואני לא יודע כלכלה. כלומר, השאלה היא מנוסחת בצורה כאילו כלכלית, אבל הפתרון הוא פתרון מתמטי אלגברי נקי וחף מכל פשע כלכלי. בואו נראה אם אנחנו יכולים לפתור את זה. בסדר? אוקיי. טוב. ושימו לב רבותיי להנחיה שלנו כאן, ההנחיה היא מאוד פשוטה, סרטטו. כלומר, לא תרגיל חישובי, ולא תרגיל עם העברות אגפים וכל מיני דברים מסובכים. בסך הכל תרגיל של ציור. אבל הציור צריך להיות מובנה או מבוסס על חומר לימודי. כלומר, לא סתם אני מצייר, אלא צריך להסביר למה ציירת כפי שציירת. אז בואו נראה מה לעשות כאן. חכו שנייה, אני אנסה לעשות פה איזה טריק קטן כזה. מה אתם אומרים? אני מסיט לפה את הנתון. יפה, אה? איזה יופי. יש פה משהו חיובי בהתקדמות הטכנולוגית. לא טוב. למרות שלניוטון לא היו כאלה אמצעים, והוא בכל זאת הגיע להישגים גדולים. אז אפשר לחשוב מה היה ניוטון יכול להמציא, אם היה לו כאלה אמצעים. טוב, רבותיי, שימו לב, בואו נתקדם. בינתיים הסרגל הזה לא ברח לי, אז אתם רואים, הוא כנראה, אולי זה עניין של, הוא צריך להתרגל אולי למה שקורה כאן, זהו, אולי זה, פשוט ברגע שהוא מתרגל, אז הוא כבר נשאר קבוע פה. אז תראו רבותיי, אני בונה כאן מערכת צירים. שימו לב היטב, דווקא תרגיל כזה לפעמים יכול לעשות לנו בעיות אם לא מבינים אותו. אבל אם כן, אז אין בעיות. איך אנחנו נסמן פה ציר X, כן? איך אנחנו נתחיל את התרגיל המאמם שלנו? אני מסתכל על הדבר הזה. ו... עולה לי בראש איזה רעיון. בוא ניקח נגיד לדוגמה x שווה 0. כי ראיתם כבר בתרגילים הקודמים, נגיד פה סתם לדוגמה, שכשיש לי את החותך עם ציר y, זה מאוד נוח להתחיל לצייר את הקו ממנו. אז הרעיון שלי אומר בוא ניקח כאן x שווה 0. אוקיי, זה הקו הישר שלי, בוא נראה. p1x. ועוד פי 2y שווה ל-i, ניקח כאן x שווה ל-0, נקבל כאן y שווה i חלקי פי 2.
בוא נבדוק אם זה נכון, כי אולי זה לא נכון. אם x הוא 0, כל הבלוק הזה נעלם. ואז יש לי כאן p2 כפול y שווה ל-i. אז אני אחלק ב-p2. ואז אני אוכל לבודד את y, i חלקי p2. בסדר רבותיי? עכשיו, אני לא יודע איפה המספר הזה נמצא פה, הרי אין לי פה קנה מידה, אין לי פה כלום. מה שאני כן יודע זה שגם המחיר וגם התקציב הם חיוביים, זה כתוב פה בתרגיל. אז לכן זה איפשהו נמצא למעלה. בוא נגיד אני זורק את זה כאן איפשהו. וכותב כאן i חלקי p2. שמתי נקודה פה. ועכשיו מתחיל התרגיל המתמטי שלנו. הקו הזה הוא קו ישר. אבל איך לצייר אותו? ככה? אולי ככה? אולי ככה? אולי ככה? כמובן אפשר לחבר עם הצירים, זה לא משנה כרגע. ואולי בכלל זה קו כזה? יש לי נקודת אחיזה, החותך עם y, אבל איך אני יוציא, נגיד שזה הנקודה הזאת כאן, איפה שהיד שלי, אבל איך אני יוציא ממנה את הקו הישר? כלפי מעלה, כלפי מטה, באיזה שיפוע, אולי בכלל ישר אופקי כזה, מה לעשות פה? אז צריך לחשוב. דבר נוסף, נגיד שאני כבר רוציא איכשהו את הקו הזה מהנקודה. איך זה בכלל קשור? סרטטו את הקו שאני אסרטט ביחס לקו ששיפורו מינוס 1. איפה פה בכלל יש מינוס 1? הרי אין פה בכלל יחידות מדידה. מה הולך פה? אלה הם הקשיים בתרגיל. ועכשיו השאלה היא מה לעשות. גלית, זאת טעות. שנייה, השיפוע מינוס 1 לא של קו התקציב, אלא השיפוע מינוס 1 של איזשהו קו אחר. קו התקציב אני לא יודע מה השיפוע שלו. ואולי הדבר האחרון שמטריד אותי, זה יש פה איזשהו נתון מוזר. איך הנתון הזה בכלל עוזר לי פה? אוקיי, אחרי שכל כך הבהלתי את עצמי, אני חושב שבעזרתכם אני מצליח, מיד אצליח לענות על זה. בואו נשים פה את הקו. תנו לי רגע לעשות פה איזשהו סדר. נזרוק את כל זה. ובואו נעשה ככה. אנחנו מבינים שצריך להוציא את הקו. ועכשיו השאלה היא איך להוציא את הקו הזה. זאת היא המשוואה של הקו הישר. הקו תקציב הזה הוא עולה או יורד? איך נדע את זה? אפשר לעשות הרבה דברים. נניח אני בוחר במחשבה כזאת. אם הקו שלי הוא p1x ועוד p2y שווה ל-i, אוקיי? אם אני אכתוב כאן p2y שווה i פחות p1x, אני לא אומר שזו הדרך היחידה. אני אחלק עכשיו ב-p2. אני אקבל כאן i חלקי p2 מינוס p1 חלקי p2 כפול x. מה ההבדל בין המשוואות האלה? המשוואה השנייה היא המשוואה המפורשת. במשוואה המפורשת, המקדם של x הוא השיפוע. אנחנו רואים שהוא שלילי, כי המחירים חיוביים ויש כאן מינוס. אז הישר שלי הוא יורד. אז אני שואל את עצמי, האם אני יורד כך? האם אני יורד כך? ביחס לישר ששיפועו מינוס 1.
מה זה ישר שהשיפוע שלו הוא מינוס 1? אני חושב. שיפוע מינוס 1. נעזוב את המינוס, כי המינוס רק מראה שאני בירידה. אז בואו נחשוב על שיפוע 1. מה זה שיפוע 1? דלתא F חלקי דלתא X שווה ל-1. כלומר, דלתא F שווה דלתא X. אז אם דלתא X נתון, הקו שלי, הקו הישר, משתנה באותו שיעור בפונקציה. אם דלתא X הוא 5, הישר גדל ב-5. אם דלתא X הוא 6, הישר גדל ב-6. אם יש מינוס, אז מינוס 1, אז הישר יורד ב-5 או 6. אותו הסבר. רק השאלה אם אני עולה או יורד. אז אם אני, רגע, אז אם אני פה, אם זה הגודל I חלקי P2, אני פשוט אמדוד אותו. הנה מדדתי אותו. נניח שזה כאן. אני מקווה שאני מדייק. בסדר? שני הגדלים האלה שווים. ואז אני אחבר פה את הקו הזה. הגודל הזה שווה לגודל הזה. זה ישר עם שיפוע מינוס 1. למה? כי אם זה דלתא F וזה דלתא X והם שווים, והישר שלי יורד. נכון? זה בעצם אומר שדלתא F חלקי דלתא X הוא 1. כיוון שהישר יורד, אז זה מינוס 1. אבל זה, הבעיה של המינוס, סליחה, זה לא בעיה, כן? המינוס רק מראה את המגמה, את הירידה. אבל מה שלי חשוב זה הגדלים המוחלטים, נקרא לזה ככה. דלתא F חלקי דלתא X הוא 1, כלומר הם שווים. אז לכן לקחתי את הגודל הזה, תסתכלו בתרשים, לא להסתכל עליי, רק בתרשים. לקחתי את הגודל הזה, שכפלתי אותו לכאן, זה הדלתא F ששווה לדלתא X, וחיברתי את הקו הזה. זה נקרא קו עם שיפוע מינוס 1. אפילו נמשיך אותו לכאן כדי פשוט שיהיה לנו קו כללי כזה. אוקיי, אז מה הנכון? הכתום הזה או הכתום הזה? אני צריך להשתמש בנתון. זה הנתון שלי. נכון? שימו לב, זה הנתון שלי. אז אולי נכתוב את זה כאן. נתון שפי 1 חלקי פי 2 הוא קטן 1 וגדול מ-0. מצד שני, השיפוע של קו תקציב, קו התקציב, הוא מינוס פי 1 חלקי פי 2. זה ראינו פה, הנה. נכון? אז מה אנחנו יכולים, איך אנחנו מחברים את העובדות האלה? אם פי 1 חלקי פי 2 קטן מ-1, נכפול במינוס 1, כי פה יש מינוס, מינוס פי 1 חלקי פי 2, הוא גדול ממינוס 1. בואו רגע נבין את זה, זה עניין אלגברי. לקחתי את האי שוויון, כפלתי במינוס 1. אני מוסיף מינוס לשני האגפים, והופך את הכיוון. הגעתי לפה. תראו רבותיי, זה A. כלומר, קיבלתי כאן ש-A גדול ממינוס 1. אוקיי? אז איפה השיפוע כאן גדול ממינוס 1? בקו הזה או בקו הזה? איך נחליט? דווקא אני רוצה להציע לכם גישה לא פורמלית, אבל שהיא מאוד תעזור למחשבה.
a גדול ממינוס 1. בואו נחשוב על דוגמה. תנו לי איזשהו a שגדול ממינוס 1. אם זה ציר המספרים, בואו נגיד ש0 זה פה, בואו נגיד שמינוס 1 זה כאן. איפה a גדול ממינוס 1? כאן או כאן? איפה? בשחור או באדום? היכן a גדול ממינוס 1? עוד פעם אני אעשה ככה. בחלק השחור או בחלקים האדומים? גדול ממינוס 1, אוקיי? זה אלגברה של תיכון, נכון? זה החלקים האלה. עכשיו, החלק הזה נפסל. כי a הוא שלילי, כי הקו תקציב הוא מינוס מנה של חיובים, כלומר a שלילי, אז לא יכול להיות שה-a הזה יצא פה, אז ה-a הזה צריך בעצם להיות איפשהו פה, גדול ממינוס 1 אבל עדיין קטן מ-0. אז מה הגישה הפרקטית שאני אומר? נגיד אני חושב לי בראש, שנייה אני אחזור לשחור, נגיד אני חושב בראש על מינוס 0.1. לא טוב. מינוס 0.1. ועכשיו רבותיי, בעצם בא החלק של ההבנה שלכם של שיפוע. כשהשיפוע הוא מינוס עשירית, איך נראה קו כזה? מינוס עשירית. נעזוב את המינוס כי זה אומר שהוא יורד. נחשוב על עשירית. דלתא F חלקי דלתא X יהיה עשירית. כלומר, על כל שינוי של דלתא X, דלתא F ישתנה עשירית כפול דלתא X. כלומר, אם היה לי דלתא X כזה, עשירית ממנו זה פצפון. אז אם זה הדלתא X שלי, נניח הסתכלתי על דלתא X כזה כאן, אז השינוי בפונקציה, לא. נעשה את זה, אוקיי. אם זה דלתא X שלי, אז השינוי בפונקציה צריך להיות עשירית ממנו. כלומר, הרבה יותר קטן. לא הסברתי טוב מההתחלה. סליחה. אני צריך להחליט האם זה הכתום הזה או הכתום הזה. זה בעצם שני המצבים שיש לי. אני רוצה לשכנע אתכם שזה הכתום הזה, אבל בואו נראה ביחד למה. אז אני דווקא אתחיל בכתום הזה. תראו, אם זה דלתא X שלי, זה. אוקיי? דלתא F שווה לעשירי שנייה אחת. אם השיפוע הוא עשירית או מינוס עשירית, לא חשוב כרגע, הדלתא F הוא עשירית מדלתא X. אז עכשיו תראו מה קורה כאן. אם זה הדלתא X שלי, אז הדלתא F צריך להיות פי 10 יותר קטן ממנו, כי זה עשירית דלתא X. אז אם זה דלתא X, איך יכול להיות שדלתא F הוא כל כך גדול? הוא היה צריך להיות עשירית מהפצפון הזה, כלומר הדלתא F הזה היה צריך, הייתי צריך לקחת את הדלתא F הזה שכאן, לחלק אותו ב-10 ולקחת רק אחד מהם. כלומר הדלתא F היה צריך להיות פצפון שבפצפונים. אז זה לא יכול להיות הקו הזה. חייב להיות הקו הזה. בואו נחשוב רגע למה. הנה תיקחו את הדלתא X מפה עד פה. אז אם זה דלתא X מאוד גדול, אז עשירית ממנו יכול להיות הקו הזה. אוקיי? כמובן שזה לא ציור פרופורציונלי, אבל לזאת הכוונה, אוקיי? עוד פעם אני מסביר למה. אם תסתכלו כאן דלתא X, כלשהו, לא חשוב מה, הדלתא F שמתקבל זה עשירית ממנו. כלומר, על כל דלתא X שתבחרו, דלתא F צריך להיות עשירית ממנו. אז בקו הזה, אם נבין למה זה לא אפשרי, אז זה חייב להיות נכון. בקו הזה,
אוקיי? אם זה דלתא X שלי, דלתא F הוא לא עשירית ממנו, הוא דווקא אולי פי 10 יותר גדול ממנו, לכן זה לא יכול להיות. לעומת זאת, בקו הכתום הזה, אוקיי? אם כל זה זה דלתא X, אז הדלתא F הוא עשירית ממנו. יותר קטן זה הגודל הזה. זה בדיוק זה, ולכן זה הקו הנכון. אוקיי, כלומר, הייתי אומר כאן שברגע שלקחתי כאן את הדוגמה הזאת, המספרית, זה עוזר לי, אוקיי, להחליט בצורה כזאת או אחרת, שאם זה שיפוע מינוס אחד, אז שיפוע שקטן ממנו צריך להיות כאן לפניו ולא דווקא כאן אחריו. אוקיי? אז אולי אנחנו נסכם את זה בצורה כזאת, נסביר את זה כאן עוד פעם אולי. תראו, הנה כאן מערכת צירים. יש לי כאן איזושהי נקודת אחיזה, I חלקי פי 2, הנה. זה קו עם שיפוע מינוס 1. עכשיו, הקו תקציב שלי שהוא זה, אוקיי? יש לו שיפוע של מינוס פי 1 חלקי פי 2, בודדתי קודם את ה-y, ונתון לי בתרגיל, איפה הנתון פה, סליחה, אוקיי? יחס המחירים הזה הוא קטן מ-1, אז לכן הקו הזה, היחס הזה הוא גדול ממינוס 1. מהנתון, אם יחס המחירים הוא קטן מ-1, אז יחס המחירים ממינוס הוא גדול ממינוס 1. עכשיו השאלה היא איפה לשים את הקו הזה, האם לשים אותו כאן, באדום, או לשים אותו נגיד כאן, בכחול. אני כאילו רוצה יחסית לקו של שיפוע מינוס 1. זו בעצם הבעיה שלי. אז אני רוצה בכל זאת להיצמד לגישה הפרקטית, אני רוצה לחשוב על זה פרקטית. A גדול ממינוס 1, A, שימו לב, זה השיפוע של הקו הזה. הוא גדול ממינוס 1, אז אני חושב על דוגמה. A שווה מינוס עשירית. כי מינוס עשירית הוא גדול ממינוס 1, נכון? ככה זה במספרים שלילים. ככל שאתה יותר קרוב ל-0, אתה יותר גדול, לא יותר קטן, דווקא יותר גדול. אז מה זה אומר הדבר הזה? שבקו התקציב הזה, דלתא F חלקי דלתא X, נניח שהוא מינוס עשירית. כלומר, דלתא F הוא עשירית דלתא X. בואו נחשוב על זה במילים. על כל גודל דלתא X, השינוי שנגרם בפונקציה, הוא עשירית מהדלתא X. כלומר, אם דלתא X הוא 10, אז השינוי בפונקציה יהיה 10 חלקי 10, כלומר בסך הכל 1. אם דלתא X הוא 100, אז השינוי בפונקציה יהיה בסך הכל 10. עשירית מדלתא X. אז אני רוצה לשכנע אתכם בשלב הראשון למה האדום הוא בוודאות לא נכון. אני מסתכל על הקו האדום הזה. בוחר לי דלתא X, נגיד את הדלתא X הזה. עכשיו יש איזשהו שינוי בפונקציה. השינוי אמור להיות עשירית ממה שבחרתי כאן. עשירית מהדלתא X הזה זה פצפון, זה דבר כזה קטנצ'יק. כלומר, הפונקציה צריכה להשתנות בגודל של הפצפון הקטן הזה שציירתי כאן. אבל תראו איזה שינוי ענק יש בפונקציה. על דלתא X כזה הפונקציה משתנית את כל זה. היא כאילו לא משתנית בעשירית, היא משתנית פי 100 אפילו. בטוח שזה לא יכול להיות, לא יכול לשקף דלתא X חלקי 10.
לעומת זאת, הקו הזה, אולי קצת אפילו יותר נטוי לכאן. ככה אולי כאילו אפילו. בסדר? מה פה אני רואה? פה אני רואה את הדבר הבא. אם אני לוקח דלטה X מפה ועד פה, זה דלטה X מאוד מאוד גדול, עשירית ממנו זה בדיוק הגודל הזה. זה הקו הנכון. מה שעוד אתם רואים כאן, רבותיי, כאן A, כן, הוא גדול ממינוס 1. שימו לב כאן שבישרים יורדים, אוקיי, זה לפעמים מבלבל, בישרים יורדים, ככל שהשיפוע יותר גדול, פה השיפוע יותר גדול ממינוס 1, הקו היורד הוא יותר מתון ולא יותר תלול כמו שקורה בישרים עולים. זה קצת מבלבל, נכון? עוד פעם אני אומר את זה. בישרים יורדים, ככל שהשיפוע שלך יותר גדול, הקו דווקא יותר מתון. בישרים עולים, ככל שהשיפוע יותר גדול, הישר יותר תלול. אבל בישרים יורדים זה בדיוק הפוך. כאילו הפוך להיגיון. בסדר? ושוב פעם גלית, זה לא נכון שהזווית היא יותר חדה עם ציר X. והסיבה היא, מכיוון שהשאלה היא איזה זווית את מודדת גלית. יש כאלה שמודדים את הזווית הזאת. אבל יש כאלה שמודדים את הזווית הזאת. ולכן התיאום שלך הוא לא נכון. אז לכן השאלה איזה זווית מודדים. ומכיוון שבקורס שלנו אין זוויות ואין טריגונומטריה, אז אני בכלל לא מבין מה זה זווית בקו ישר. ולכן אני גם לא משתמש בזה. כשאני אגיע לקורס אחר, אם אני אדע אותו, אז אני אדבר על זוויות ועל טריגונומטריה. אבל פה אני לא יודע את זה. אני מקווה שזה מובן, רבותיי. בסדר? זה איזשהו תרגיל אולי קצת יותר מורכב, כי יש פה פרמטרים ויש פה מספר שיקולים של שיפוע וכדומה. מה אתם אומרים, רבותיי? זה מובן לכם פחות או יותר? אוקיי? שימו לב שבשניים, במספר התרגילים שפתרנו כאן בנושא של שיפוע של קו ישר, התרגילים לא כל כך היו תרגילים חישוביים, אלא היו יותר תרגילים שבודקים האם אתם מבינים את המשמעות של שיפוע של קו ישר. וככה זה גם בהמשך הקורס, כלומר התרגילים יותר בודקים את ההבנה של המושג ולא את היכולת החישובית שלכם באותו מושג. אוקיי, אז בואו נראה. רשימת המשתתפים רק הולכת וגדלה פה, בדרך כלל הרשימה הולכת וקטנה, אבל בסדר. שנייה אחת, יש פה איזה רענון אוטומטי. אוקיי, בואו נראה מי עוד יצטרף אלינו. שלום לך מיכה, אפרים, שלום לך יריב, ושלום לך שמואל. אוקיי, מי עוד פה איתנו? אוקיי. טוב. בסדר רבותיי, מה אתם אומרים? האם אנחנו יכולים להתקדם טיפה? ננסה הפסקה של איזה חצי דקה, בסדר? שחקו להם, נכתוב כאן הערה כזו. עוד פעם נעלם הסרגל. משהו מעולה פשוט הסרגל הזה. אז נכתוב כאן, נגיד בשחור, אוקיי? הפסקה של 30 שניות. בסדר? בצורה כזאת.
טוב, רבותיי, חזרנו. כן, רבותיי, חזרנו. בואו נראה מה קורה. בואו נראה. כן. רבותיי, שימו לב, לגבי מה שאתם מעירים פה לגבי הצ'אט, פה אני לא אוכל הרבה לעזור לכם. בעניין הזה אני לא אוכל לעזור לכם. כי זה פשוט הצ'אט שיש במערכת של האתרים החדשה, שנקראת מערכת אתרים שהיא מבוססת מודל. אז בעניין הזה אני לא אוכל לעזור לכם. אני אבל מבין מה שאתם אומרים, כי אם תסתכלו, אני בעצמי, רבותיי, מה שאתם רואים כאן, המסך הזה, זה המסך שכאילו, המסך שאתם רואים את הסרט וידאו. זה המסך שעליו אני כותב. אבל הצ'אט, אני לא רוצה כרגע להזיז פה את הדברים, אבל הצ'אט נמצא אצלי פה בכלל בצד. אני כל הזמן מזיז את הראש כדי לראות מה אתם כותבים. כלומר, אני בעצמי משתמש פה במסכים שונים ובעוד כל מיני דברים. בסדר? אבל הכי חשוב שעובד כאן המיזוג. אם לא עובד המיזוג, אז אנחנו פשוט מחוסלים פה לחלוטין, כי יש כאן, רבותיי, פרוז'קטורים שמאירים עליי באיזה 1000 וואט, אני חושב. בסדר? אבל אחי, אני אוהב את הצבע האדום הזה שנמצא פה. איזה יופי. זהו. הסבירו לי גם עכשיו מה קורה כאן עם הסרגל, אבל אני לא רוצה להלאות אתכם בזה. זו איזושהי גרסה חדשה של התוכנה, שכמובן, כמו כל תוכנה, ברגע שמגיעה גרסה חדשה, זה פשוט יותר גרוע מהגרסה הקודמת, אוקיי? שעבדה והכל היה בסדר. אבל החליטו להחליף גרסה. אז עכשיו אנחנו תקועים עם גרסה חדשה, ואנחנו צריכים להחזיר כל פעם את הסרגל הסורר הזה. ננסה להתגבר על זה איכשהו בפעם הבאה. טוב, בואו נראה, רבותיי, מה קורה כאן. יורד גשם בחוץ. טוב לדעת. בסדר. בואו נראה. אוקיי. רבותיי, יש לי רק שאלה אליכם. האנשים שכותבים לי בצ'אט, אני קצת שמתי לב שזה רק חלק מהמשתתפים. ואני מאוד הייתי רוצה שלפחות פעם אחת אולי עוד אנשים יכתבו לי בצ'אט, כדי שאני אראה שבאמת אני באמת מחובר. פנחס, מה רצית לכתוב לנו? אוקיי. למשל, דליה, האם את יכולה לכתוב לנו לפחות שאת רואה ושומעת את השידור? בסדר? כן, נראה. זה תמיד התקווה שלנו. בסדר? טל אומרת שזה באותו חלון. לא צריך שתכנות. אבל החלון מחולק באמצע במחיצה, אולי לזאת הכוונה. בסדר? מה זאת אומרת פנחס, איזה אדום? אדום עולה כמובן. אדום זה בלב. אוקיי? בסדר. שירן או שירין? האם את איתנו? ושמואל, מיכה. טוב. רבותיי, שימו לב, אנחנו רוצים להתקדם. הפסקה של 30 שניות כבר מזמן הסתיימה. אנחנו עוברים לפה. או, הסרגל נעלם. את הגדול. לא חשוב. ומה שאני רוצה לדבר אתכם עכשיו, לפחות להתחיל אתכם, זה על הפונקציה הריבועית. בשפת העם על הפרבולה. אז מה נעשה? קודם כל, נארגן קצת תכונות של הפרבולה, ואחר כך נפתור תרגילים. אז בואו נראה. אוקיי, 100%, בסדר גמור. איזה תכונות? רבותיי, שימו לב, הפרבולה זאת משוואה מהצורה הזאת, כן, פונקציה ריבועית, משוואה מהצורה הזאת. אתם רואים שכאן לפרבולה יש יותר פרמטרים מאשר לקו הישר. הפרמטרים שלה זה A, B ו-C. המקדם של X בריבוע, המקדם של X והמקדם של C. אני אומר את זה למרות שאני בטוח שזה מובן לכם. חס וחלילה, רבותיי, לא לחשוב שה-A ו-B שפה בפרבולה זה ה-A ו-B של הקו הישר. אין לזה שום קשר בכלל, זה ברור שאין לזה קשר. אוקיי, שירין, בסדר, אני מקווה שאני אצליח לזכור את זה. בסדר?
ואנחנו מתקדמים. אז הפונקציה הריבועית תלויה בפרמטרים שאחד מהם זה המקדם של x בריבוע, אחד מהם זה המקדם של x, ועוד איזשהו פרמטר חופשי שלא תלוי, לא כופל את x ולא קשור ל-x, c. מה אנחנו יודעים על גרף שהוא פרבולה? שימו לב רבותיי, בראש ובראשונה, שאם אנחנו מציבים בפרבולה או בפונקציה ריבועית 0, מקבלים את c. כלומר, הגודל הזה c, זה חיתוך עם ציר y. חיתוך עם ציר ערכי הפונקציה. בשפה פשוטה, חיתוך עם ציר y, אם אנחנו מניחים שאנחנו כותבים את הפרבולה בצורה קלאסית, y שווה ax בריבוע ועוד bx ועוד c. אוקיי. פרבולה יכולה להיות באחת מהצורות האלה. מה קובע את הצורה של הפרבולה? המקדם של x בריבוע a. אם הפרבולה היא כזאת, היא ה-a הוא חיובי. ואם ה-a הוא שלילי, הפרבולה היא הפוכה. יש כאלה שאומרים פרבולה מחייכת ופרבולה בוכה. אפשר גם להגיד ככה. יש כאלה שאומרים זאת היא פרבולה בעלת נקודת מינימום. וזאת היא פרבולה בעלת נקודת מקסימום. אז את הצורה של הפרבולה קובע הפרמטר הזה A. רבותיי, תסתכלו שנייה על התרשים הזה. רק רגע, נמשיך אותו ככה. האם זאת פרבולה? כי על פניו, נראה מין קשת כזאת, זה כאילו על פניו מזכיר לי את הצורה הזאת. אז אני שואל את עצמי, האם הגרף הזה יכול להיקרא פרבולה? אם כן, אז כן, אבל אם לא, מה ההבדל המהותי בין גרף כזה ובין גרף כזה? לפחות לפי תביעת עין, בלי כרגע משפטים במתמטיקה. מה נראה לכם ההבדל? או הייתי שואל שאלה כזאת, אם אנחנו חושבים שזאת לא פרבולה, אז השאלה היא למה לא? למה זה שונה מהפרבולה הזאת שאני מראה לכם כעת? מה השוני המהותי בין שני התרשימים האלה? זאת וזה. הרי גודל זה לא עניין של טיעון. אני יכול לקחת את זה ולצייר פרבולה נורא גדולה כזאת. אז זה לא הבעיה. הבעיה בכל זאת יש איזשהו הבדל בין הדברים. או שאולי לא, וזה גם כן. הדבר הזה נראה פרבולה. מה אתם אומרים, רבותיי? אוקיי? למשל, הנה מרינה אומרת לי, לא. מרינה אומרת שזה לא, זאת לא יכולה להיות פרבולה. אוקיי, טענה מעניינת. והיא אומרת לי משהו לגבי הקודקוד, אז היא אומר, הנה פה יש לי נקודת מינימום פה. כאילו, הנקודה שכאן סימנתי, תהיה הנקודה הזאת. אז מה רע בזה? למה זה לא... בכל זאת, מה הדבר ששונה פה? אוקיי? איריס, דווקא את אומרת... הנה, שימי לב, איריס. את אומרת שאין נקודת מינימום. הנה, אני מראה לך כאן את הנקודה הזאת. בואי נסמן את באדום. יש לי נקודת מינימום. גם פה וגם פה. נראה לי שזה בסדר. אולי לא דייקתי פה, אולי צריך טיפה להזיז מילימטר ימינה או מילימטר שמאלה, אבל עקרונית אני יכול להצביע פה על נקודה כזאת. אוקיי? אז דווקא זה לא. כאילו הנימוק שהוא מבחין בין הגרפים. אורה, למה יש כמה נקודות מינימום? אני רואה רק אחת. תסתכלי טוב על התרשים, בבקשה. אוקיי, ואם את רוצה, אני מוכן אפילו לעשות תרשים מחדש. נגיד כזה תרשים אני עושה. ככה. אוקיי? נגיד שזה התרשים במקום התרשים הזה. אוקיי? האם זה גרף של פרבולה? אז אם את אומרת משהו לגבי המינימום, אני אומר לך ככה, בואי נחפש ביחד את הנקודה. אני אומר שזאת נקודת המינימום. אז דווקא במובן הזה, גם לזה יש מינימום, לזה, וגם לתרשים הזה. וגם פה.
זה לא נראה לי שזאת הבעיה. אוקיי? אומר לי אפרים, שזה לא סימטרי. או, זה נימוק חזק. אין פה סימטריה. בואו נראה למה הכוונה. נסתכל על התרשים הזה, נראה לי שהוא יותר נוח לעבודה. אין פה סימטריה. אוקיי? השאלה היא, איזו סימטריה אני מחפש? אם נחזור לפרבולות שלי האמיתיות שציירתי כאן וכאן, שימו לב רבותיי, שאם דרך הקודקוד אני אעביר קו כזה, אז ביחס לקו הירוק, בין אם אני במינימום או בין אם אני במקסימום, הגרף הוא סימטרי. כלומר, אם אני מסתכל על זה כעל ציר הסימטריה, אוקיי, כאן, ככה, אז מה שנמצא מימין נמצא משמאל. אם אני מעביר קו, סליחה, לא קו, חתך רוחבי כאן, אז הגודל הזה זה כמו הגודל הזה. אם אני אעביר כאן, הגודל הזה זה כמו הגודל הזה. הקו האנכי הזה שעובר דרך נקודת המינימום או המקסימום נקרא ציר הסימטריה. נחזור לפה. נניח שזה הקודקוד. נעביר פה אנך מקביל לציר Y. אין פה סימטריה. כי אם אני אעביר קו כזה, אז אתם רואים שהגודל הזה שונה מהגודל הזה. כלומר, באמת אין פה סימטריה. לכן זאת לא יכולה להיות פרבולה. כי פרבולה, התכונה המרכזית שלה היא, זה שלגרף שלה יש סימטריה, יש ציר סימטריה, שמקביל לציר Y, והוא תמיד עובר דרך הקודקוד של הפרבולה. בין אם הפרבולה היא מקסימום, אז הקודקוד עובר דרך נקודת המקסימום, ובין אם הפרבולה היא מינימום, אז הקודקוד עובר בדיוק בנקודת המינימום. נרשום את זה, וזה יהיה יותר ברור, אני מקווה. כן. רק רגע. משפט. לכל פרבולה, ציר סימטריה. אוקיי? שעובר בקודקוד. נראה לי שהטוב ביותר זה לצייר את זה, ואז זה גם יהיה מובן. אם הפרבולה היא בעלת נקודת מינימום, ציר הסימטריה עובר כאן, בצורה כזאת. אני מסכים אתכם שאני לא הצייר הכי גדול בעולם, אבל הכוונה היא ברורה, אני מקווה. כן, ככה, נגיד שהפרבולה תעבור כאן, זה נראה איכשהו ככה. כן, עוד יותר גרוע ממקודם, לא נורא. הקטע הזה שווה לקטע הזה. ואם הפרבולה היא בצורה כזאת, אז ציר הסימטריה שוב פעם עובר כאן בקודקוד, הקטע הזה שווה לקטע הזה. זה נקרא קודקוד. גם פה וגם פה. אז אם כן, לכל פרבולה ציר סימטריה שעובר בקודקוד. אוקיי? עכשיו, אם הפרבולה שלי באופן הכללי ביותר, ax בריבוע ועוד bx ועוד c, אוקיי? אז הקודקוד, שיעור ה-x שלו, קוראים לזה בשפה פשוטה x קודקוד, נתון על ידי
מינוס b חלקי 2a. המשפט הזה אפשר לקרוא משפט ציר הסימטריה או משפט הקודקוד, לא חשוב איך קוראים לו. כלומר, נקודת הקודקוד, בין אם זה קודקוד מקסימום ובין אם זה קודקוד מינימום, זה מינוס b חלקי 2a. x קודקוד מינוס b חלקי 2a. אם אנחנו רוצים את y קודקוד, כלומר את הגובה של הקודקוד, כאן או כאן, לא חשוב איזה סוג של פרבולה, אז פשוט תיקחו את הפונקציה ותציבו בה את x קודקוד. כי כדי למצוא את הערך של הפונקציה, מציבים את ה-x המתאים בפונקציה. אז בואו נסכם את זה רבותיי, בצורה פשוטה. לכל פרבולה יש קודקוד, זו נקודת המקסימום או המינימום, תלוי בצורת הפרבולה. דרך הקודקוד, תמיד ניתן להעביר ציר סימטריה. וזה פשוט ישר אנכי שמקביל לציר Y, אנך כזה. אז פרבולה היא יצור סימטרי, שציר הסימטריה שלה עובר דרך הקודקוד, וזה ציר שמקביל לציר Y. אוקיי. אופיר, לגבי מה שאתה טענת פה בצ'אט, אני לא רוצה אפילו להעלות את זה לשידור, ואני גם אסביר לך מדוע. ההגדרה שלך, אוקיי, היא הגדרה שהיא מתאימה, מה שנקרא, לכל פרבולה, כמקום גיאומטרי, ככה קוראים לזה. שזה אוסף הנקודות שמרוחקות מהמוקד ומקו אחר שנקרא מדריך, מרחק שווה, אוקיי? אז בוודאי שהפרבולות שאנחנו עוסקים בהן, הן פרבולות שמתאימות להגדרה. מה שאני כאן רוצה בעזרת המשפט הזה, הוא לאפיין תכונה, אוקיי, שיש לכל פרבולה. והתכונה היא תכונת הסימטריה, וישר הסימטריה שעובר בקודקוד. אוקיי? שים לב דרך אגב שבפרבולה זה איננו זה איננו המדריך, אבל אני לא רוצה כרגע להיכנס לזה. אז אם כן, מה שאני רק אומר לך, מכיוון שכתבת את זה בצ'אט, זה שההגדרה, מה שכתבת בצ'אט, זאת הגדרה מאוד מדויקת של פרבולה, היא כמובן נכונה כי זאת ההגדרה, אבל מה שאני רציתי כאן להראות, זה את האפיון של פרבולה, והוא שיש לה ציר סימטריה שעובר דרך הקודקוד. אוקיי. בסדר. אולי רק נעיר עוד משהו, אני כאילו מתלבט מה לעשות בזמן שנותר, אז נראה לי שנעשה את זה. אולי נעיר עוד משהו אחד. נדבר על זה לשנייה אחת. מיקום פרבולה ביחס לציר X. אז תראו רבותיי, אם אתם לוקחים פרבולה כלשהי, משווים את המשוואה לאפס, אתם כאילו מחפשים למעשה, נכון, את נקודות החיתוך עם ציר X. אז אני חושב שכל אחד מכיר את הנוסחה הזאת מבית ספר. מינוס b פלוס מינוס שורש של משהו חלקי 2a. לביטוי הזה בתוך השורש, קודם כל קוראים במתמטיקה דיסקרימיננטה. והיא שווה ל-b בריבוע פחות 4ac. אז אם כן, כדי למצוא את נקודות החיתוך עם ציר x, משווים את הפרבולה ל-0, ויש את הנוסחה הריבועית המאוד מפורסמת. אני לא כותב כאן בגלל שזה קשה לכתוב, אז אני רק כותב את זה בדלטה. קוראים לביטוי הזה בלטינית דיסקרימיננטה, וזה שווה ל-b בריבוע פחות 4ac. זה ה-a, זה ה-c וזה ה-b, מחשבים את הביטוי, זה הדיסקרימיננטה. אוקיי, אז עד כאן זאת הנוסחה הריבועית שהיא מוכרת לנו גם מתיכון. אבל שימו לב שהכותרת שלי הייתה כאן מיקום פרבולה ביחס לציר X. איך זה קשור אחד לשני בכלל? תשימו לב רבותיי שיכולים להיות מספר מצבים.
יכולה להיות פרבולה שחותכת את ציר X בשתי נקודות. יכולה להיות פרבולה שלא חותכת בכלל את ציר X. ויכולה להיות פרבולה שפוגשת את ציר X רק בנקודה אחת, שהיא בדיוק נקודת הקודקוד. אוקיי. ואני דיברתי כאן בשלב הזה רק על פרבולה מחייכת. אפשר גם להפוך את התרשים לפרבולה בוכה. אפילו נעשה את זה כאן. פרבולה בוכה וחותכת פעמיים, פרבולה בוכה ולא חותכת בכלל, ופרבולה בוכה ונושקת פה לציר X בנקודה אחת. זה מיקום פרבולה ביחס לציר X, ששת האיורים האלה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. אבל מה הקשר בין זה ובין הדיסקרימיננטה? אז עכשיו מבחינה אלגברית בואו נראה. הדיסקרימיננטה, שזה התבנית הזאת, יושבת מתחת שורש. אם הדיסקרימיננטה הזאת היא שלילית, כלומר הקומבינציה הזאת היא שלילית, אז אין שורש למספר שלילי. כלומר, כל הדבר הזה איננו. כלומר, אי אפשר בכלל להשוות לאפס, אין פתרונות למשוואה. אבל אם אין פתרונות למשוואה, אין חיתוך עם ציר X. מההתחלה. נגיד שהדיסקרימיננטה כאן היא שלילית. אין שורש למספר שלילי. כל זה נופל. אז אם אני משווה פה לאפס, אין פתרון. אבל אם אני משווה לאפס ואין פתרון, אין חיתוך עם ציר X. כאשר התחלתי מזה שהדיסקרימיננטה שלילית. כלומר, אני במצב הזה. הפרבולה מרחפת בצורה כזאת או בצורה כזאת. נגיד שהדיסקרימיננטה היא חיובית. אם הדיסקרימיננטה היא חיובית, יש שורש. יש לי פה פלוס מינוס, יש פה שתי תשובות. כלומר, למשוואה שווה 0, יש שתי תשובות, כלומר, יש שתי חיתוכים עם ציר X. זה בדיוק המצב הזה. אם הדיסקרימיננטה היא 0, כל השורש הזה נופל. ואז נשארתי עם מינוס B חלקי שני A. כלומר, יש פתרון אחד. בדיוק המקרה הזה או הזה. וככה אני לומד שהביטוי שאני קורא לו דיסקרימיננטה, פשוט קובע כמה חיתוכים יש לי עם ציר X. אוקיי רבותיי? אז מה למדנו על פרבולות? סיימנו פה בשקף הזה, בקשר בין מיקום הפרבולה והביטוי שנקרא דיסקרימיננטה. מיקום הפרבולה ביחס לציר והביטוי שנקרא דיסקרימיננטה. וקודם אמרנו שלכל פרבולה יש ציר סימטריה, מקביל ל-y, שעובר דרך הקודקוד. והקודקוד הזה הוא מינוס b חלקי שני a. ובתחילת השיעור רבותיי, ראינו שני פרקים מרכזיים. האחד זה הקו הישר והמשמעות של השיפוע, והשני זאת תהיה ההקדמה שממנה התחלנו על פונקציות. מה שאני מציע הוא, א', להצטרף לשיעור הבא, שם אנחנו נתקדם בפרבולות וגם בפונקציות מעריכיות ולוגריתמים, ובמהלך השבוע הזה, כדאי לפתור מהממן ומהממח את השאלות שעוסקות בנושאים האלה, קו ישר ומבוא לפונקציות. אם אתם רוצים לדעת במדויק איזה שאלות, אפשר לשאול אותי בפורום, ואני אענה, אני כמעט עונה כמעט 12 שעות ביממה. זהו, תודה שהייתם, ואני מקווה שניפגש בשבוע הבא. לילה טוב.